כן, אשת חיל, אנחנו, ריקוד של, שלי ושל אבי פרץ, אנחנו מתחילים בחילוף סיכול על קו המעגל ימין, 2, הצידה ולאחור, 2 לפנים על קו המעגל, כפיפה בימין. סיבוב ימין הפנים למרכז, וסיבוב שמאלה עם סיכול בימין. ממשיכים בחילוף סיכול ימינה על קו המעגל, כפיפה בימין לאחור, נכנסים פנימה למרכז ימין, 2, משקל כתף ימין למרכז המעגל ושמאלה, ואז אנחנו פונים בסיכול ימינה החוצה ושמאלה החוצה, מסיימים פנים למרכז המעגל. בחלק הבא עושים צעדה תימנית בימין עם ציר סיכול וציר ימינה, מתקדמים על קו המעגל, ושוב, ימין 2-3, לאחור 2-3. כפיפה בימין למרכז המעגל, צעדת חילוף חצי סיבוב ימינה. כפיפה בשמאל החוצה, וברגל שמאל אנחנו ממשיכים חילוף לאחור 1-2-3 על קו המעגל, עם חצי סיבוב ימינה, 2-3-4, סיכול וסיבוב ימינה. ואז מתחיל הריקוד מההתחלה, 3-4-5-6, כפוף 4, סיבוב ימינה וסיבוב שמאלה, סיכול בימין, חילוף, סיכול, 2-3-4, כפוף לאחור, פנימה 2, משקל, משקל, סיבוב, פונים שמאלה ותימני בימין, צעדה תימנית וציר, להתקדם בשמאל, צעדה תימנית בימין, להתקדם בשמאל, כפוף ימין למרכז, צעדת חילוף חצי סיבוב, שמאל על קו המעגל, סיבוב ימינה, סיכול, סיבוב, והכל מתחיל מההתחלה. בפעם השנייה שריקוד, אחרי פעמיים שריקוד, בפעם השלישית למעשה, יש לנו שינוי קטן, כפיפה למרכז בחלק השלישי, כפיפה לאחור 2-3, חצי סיבוב ימינה, יש לנו תוספת קטנה, שמאל וסגירה עם מחיית כף, ואז באה הפעם השלישית, את הפזמון בפעם השנייה כביכול, עד סוף הריקוד. Oh.